כשהסתכלתי בסידור, אנשי אמונה עבדו באים בכוח מעשה, אמרתי, זה בדיוק אבא. אנשי אמונה עבדו באים בכוח מעשה, מה המעשים שלו? גיבורים לעמוד בפרץ, זוכים את הגזרות. היה מתעקש למה לדחות את הגזרות. הוא אמר לי כמה פעמים. הוא אמר לי, אני יודע שאני סובל בגלל שאני עוזר לאנשים. אני יודע שאני סובל בגלל שאני מונה אנשים גויות. אני יודע שאני סובל בגלל שאני גורם. שאנשים ישמרו שבת. השטן מעכב. השטן לא נותן. לא נותן לצדיקים טוב. אז, אבל השם רוצה שנפסיק? לא. זה הציבור שלנו. אנחנו ערבים לנשמות האלה. אני אעשה את שלי, הקדוש ברוך הוא יעשה את שלו, אבל אני אעשה את שלי. כתוב, כי אתה לא רות עליך בארץ רפאים צפיל. זאת אומרת, באמת, מה פירוש אחים לי בהספדה דעתם חיים לה? זאת אומרת שאבא נמצא פה. אבא לא רצה שיגידו עליו צדיק. הוא לא הסכים, לא גאון ולא צדיק בשום אופן. הוא לא רצה את הדברים האלה, הוא לא צדיק ולא גאון. ואנשים אומרים, מרגישים שזה חיוב. אבל הוא עצמו הרגיש שהוא כלום. מה זה, כיתה לראות עליך, באמת, הסתכלתי וראיתי שטל שני מהפטירה של סבא ואבא נפטר אחרי טל שני. כיתה לראות עליך, טל לראות. לא הבנתי בדיוק על מי זה התכוון, כיתה לראות עליך. אבל כשאבא נפטר אחרי סבא בטל שנים, בשבת קודש, שצדיקים נפטרים בשבת קודש, אין בהם חברות הקודם. נכון, חבטו בה רופאים בלי סוף, מצד לצד, מצד לצד, שם ישמור ויציר. מי שיראה משם כמה זריקות, כמה מכשירים. השם ישמור. איסורים קשים ומרים, נוראים, נוראים, נוראים. אבל גם בדקות האחרונות ביקשנו ממנו לנשום למען נאריך ימים, למען החיים שלו. הוא השתדל. רק הייתה הגזרה. הגזרה נגזרה. הגזרה נגזרה. אנחנו לא מבינים אותו, אבל הגזרה נגזרה. באמת, אבל יש עוד פירוש כיתה לראות עליך. אמר הרב צדקה, כי אתה לא רואה תלך, יש אנשים הולכים לשיעור תורה, בתוך השיעור תורה, נרדמים אחר כך, בתוך השיעור, למה? עייפים מהעבודה, עובדים מצאת החמה עד צא, באים אחר כך לשיעור נרדמים. בא לבית, מספר לי שאתה הייתי בשיעור מזכיר, נרדמתי, לא היה נעים לי, יצא לי קצת רוק מהפה, אני לא יודע מה. אישה חכמה אומרת לו, אשריך, אשריך. ובזמנים המותרים גם מנשקת בעלה. אישה לא חכמה ואומרת לו, אמרתי לך, אל תלך. אמרתי לך, אתה יכול לשים שיעור באייפון, אתה יכול לשים שיעור ולשמוע, אמרתי לך, בשביל מה אתה הולך? אבל מה המעלה כשאדם הולך? מעלה שאחרים באים, באמת המדרש בלי חידוש. תמיד שומעים חידושים. גם תלמידי חכמים הגדולים תמיד יש חידושים. אבל זה תלורות. זה לאיש. מה זה לאישה? אני אומר את זה לבקשת האבא. ואני רוצה להגיד לכם עוד דבר. אני הייתי מבני ברק, הייתי בהלוויה לכל ההלוויה עד הקבורה. שם בקבורה ממש לא היינו כמו שמנהג ירושלים שלא ללוות, לא ללוות לקבורה ממש. נכון, הסוכנה יעשו את הנוסח של העם מצליח שיכולים, אבל כיוון שאבא היה ירושלמי, לא רצינו לעבור לדברים שלו. לא עברנו והיינו רק צופים לקבורה, אבל לא היינו ממש עד הקבורה, אבל רק רואים את הקבורה. אבל בכל המכונית, מבני ברק לירושלים, אני הייתי לאדם. אני ואיש מרדכי. שמרדכי סיפר לי כמה מעשיות על האבא, עכשיו זה לא הזמן, השעה מאוחרת, בלי נדבר בהזדמנות נספר עוד כמה דברים אישיים שהוא סיפר לי ודברים שאפשר לספר. אבל אני הייתי מהארון של אבא לאורך 50 דקות של נסיעה. אמרתי לו, אבא, ביקשת כמה דברים, אנחנו רוצים. השתדלנו במסירות נפש כל דבר ש... אם לא ידענו להעריך אותך יותר מוקדם, אבל בסוף ימיך כן הערכנו. השתדלנו. לא היה חיי משפחה. כמו שמרדכי לא הכיר, אומר לבניו ובנותיו, לאשתו, לא ראיתי, לא ידעתי, וגם שאר האחים, כל אחד ואחד הקדיש. דוד שם טוב בישיבה, אבל בעלי נמצא. אברהם, ברוך ישראל, שמעון רפאל, כמובן בתלית על כולן המאמי שאין מה לדבר, לא יום ולא לילה. אם רוצים לראות נס מהלך, זה מאמי, שחיה בנס. אישה בלי שינה, בלי זה, במצב. שסחבה בכל הזה, והכל, לא הסכימה בשום אופן. אמרו לו, תלכי, אנחנו פה, לא מסכימה בשום אופן לזה. אשת חיל, אז עטרת בעלה, לא סתם הרמה דרכי אליהו, אמר לה, אבא, תיקח אותה. אמר, הרמה דרכי אליהו, פסק לה, אבא, לקחת אותה. הרמה דרכי אליהו צפה למרחקים בידה. הרמה דרכי אליהו, רוח של קודש שלה, הייתה כמו מים, נביא בדורו,
ואמר לו, תיקח אותה, תיקח אותה, בידה למעלה. אבל מה זה תל אורות של האישה? תל אורות של האישה זה עכשיו בקיץ. אנשים הולכים בצניעות, מזיעים, ואתה הולכת יותר קצר, פחות מזיעה חושבת. סמלה ארוכה, מזיעים. את הזיעה הזאת, שהאישה מזיעה בגלל שהולכת בצניעות, זה התל אורות שבזה הקדוש ברוך הוא יחיה את האישה. את הגבר הקדוש ברוך הוא יחיה ברוק הזה שהוא בא ללמוד תורה. את האישה הקדוש ברוך הוא יחיה בבגדים האלה, הצניעות שהאישה לבשה, בגדים צנועים, עדי כך היא הזיעה, הזיעה הזאת הקדוש ברוך הוא לוקח, ובואו יחיה אותה לתגיעת המתים. אצל הגבר יש לו תפילין, אצל האישה יש לה סמלה. סמלה ארוכה תקצר את הגלות. לא חשבנו שבמקום הזה, שהיה בר מצווה של הנכד, והיה חתונה, שבמקום הזה נספיד את אבא, אני לא יודע. איך קרה דבר כזה? שבמקום הזה, שהיה שמחות משפחתיות, אנחנו יושב במקום הזה ונספיד את האבא? במקום הזה שישבנו לרקוד איתה עם האבא, שהאבא ישב פה, היה פה בחופה, במקום הזה לשבת, להספיד אותו? במקום הזה שהיה בר מצווה של הנכד האהוב שלו, במקום הזה יהיה הספדים? אבל מה המקום עכשיו אותם? חשבו על כמה בתי כנסיות ובסוף זה היה פה. אבל הוא בא להגיד לנו, הוא ימשיך להיות איתנו בשמחות. הוא ימשיך להתפלל. ואמרתי לו שכל מי שיעזור, אמרתי לו ליד אהרון, אבא ביקשת, אבל תסייע. בחיים שלך ידעת לסייע לכולם, ידעת לתת לכולם. עכשיו אתה יותר פנוי, אתה בלי היסורים. אמרת לי, מה אני אעשה לכם? רוצה לקבל, מה אני יכול לעשות? אמרת לי, רק תעשו נס. שאני אלך למקווה ותראים השם. לא הצלחנו, התפללנו על הרגליים שלך, פתאום גמרנו מהרגליים, התחיל דברים אחרים. לא, אמרת, רק אתם לא יודעים כמה המקווה אצלי, כמו אוויר ונשימה, תעשו משהו. עושים עוד משחות, עוד משחות, עוד דברים, עוד דברים, אבל הוא לא יכול ללכת למקווה, כמה שנים לא יכול ללכת למקווה. טוב, אז נטילות לפי הבן שלך, אבל המקווה ממש לא היה. היה מצא עצום מזה. אמרת, תעשו את זה ותראו, הרבה ישועות יהיו. אבל לא הצליח, לא... היה מעשה סטן ולא הצליח הדבר הזה שיוכל. ברוך השם זכה למקווה, שתטבילו אותו במקווה, עשו בו ארבע מיטות בדין, עשו לו את הכפות, הכל הכל מה שהוא ביקש. ברוך השם הוא זכה, כל מי שאני אומר לו שאני כבר בסנהדריה, איך עשיתם את זה? אין מקום, לא שייך. איך עשיתם? מה עשיתם? אמרתי לו, אבא, שצהל, אנחנו עושים. באמת לא עשינו. אבא עשה. עשו השתדלות, אבל זה הכל זה אבא. אין לזה הסבר. אין לזה הסבר. כל מה שאני מדבר איתו, כל הרבנים שבאו אמרו, איך עשיתם את זה? איך עשיתם את זה? איך? בסנהדריה? לא שייך, לא שייך. וברוך השם במקום של ראשי ישיבה שלו, שהם יעידו עליו, ראשי ישיבה שלו, את המאמר שהוא עשה. הם יעידו עליו, הרב צדקה שהוא לקח אותו במוצאי שבת. וכל הצדיקים האלה, כל האלה, הרב בן ציון חזן, תלמידו של הבן איש חי שקבור שמה, שאנשים לא יודעים, כתבי הבן איש חי יוצאים בזכות אבא, זה סוד. אבל צריך לדעת, זה יוצאים בזכות אבא. הרב דוד חיים, נכדו של הבן איש חי, פחד לתת את הכתבים, למה גנבו לו? המדינה גנבו לו כמה דברים, הוא פחד, הוא לא ידע למי הוא נותן. הלך, אבא הלך לשם אצל הרב דוד חיים, אבא עשה לו מה שעזר דוד חיים, כמו שעשה לחכם סלמן, רבי יצחק כדורי, אבא עשה לי הקדוש. הרב מאיר אבו חציר, בליל הפטירה, זה היה פעם האחרונה שאבא עשה למשז. אבא עשה משז גם רבי דוד חיים. כשאבא עשה משז לרבי דוד חיים, הוא שכנע אותו, הוא דיבר איתו, אמר לו, תיתן, אני אדע כשהכתבים יצאו. זה לא סתם אנשים שעשו מזה מחירות, ועשו מזה דברים, זה יצא לאור עולם. אמר לו, רבי מיכאל, עליך אני מסתמך. וככה יוצאים יותר מ-20 הספרים האחרונים של הבן שלך שיצאו, זה אבא שותף. אבל אבא לא הסכים שיכתוב. בספר כתוב שם שמות אחרים, הרב יהודה מוצפי ועוד, נכון, הוא גם היה באותו נסיעה, הוא הוזכר שם, אבל שאבא היה כוח המכה בפטיש של רבי דוד, אבא לא הסכים של השם שמיים, הכל לשם שמיים. אז לא סתם, אבא בקו ישיר מהקבר שלו לרב בן ציון חזן שהוציא את כתביו של הבן איש חי. ברצון שזכותו הגדולה של אבא, שכל בית הנפש, ממש כמו אברהם אבינו, בית הנפש אשר עשו בחרן, נפשות אני עשיתי, אבא ברא נפשות, אמרתי לזה, רבי אחד זה, הוא אומר לי, אני רבי של קהילה, אבל אבא שלך יצר יהודים. אבא שלך יצר יהודים, זה המעלה של אבא שלך. הרצון של זכותו של אבא, הרי לי כפרת משכבו, לעמוד לכלל עם ישראל, שזכה לגאולה אמיתית ושלמה, לעמוד לכל המקורבים עליו, כל מי שסייעו, ויסייעו, וכל מה שביקשתי,
ממנו ליד הארון שלו, או שביקשתי שהוא ימשיך ויפעל למען שימשך הכל, שהמשפחה לא תתמוטט, שהכל יסמרתי לקדוש ברוך הוא, השם נתן לשם לקח, אבל אתה צריך לעמוד על זה. אתה תסייע, בעזרת השם הוא יסייע, ואני בטוח, בעזרת השם שהכל יהיה טוב, ובעזרת השם הקיצו ברנו שוכנה הפער, ובתוכם בגולה אמיתית ושלמה, אמן כנראה.